Jag Rankan Sepolki, medicin Inge. Nací acá en Mujeville el 25 de mayo de 1931 y me llevaron a vivir al campo durante 9 años. Ese campo que vamos a visitar primitivamente era de mi abuelo, después de mi padre y ahora quedaron de una hermana mía y mío. Estamos saliendo de Mujeville. Acá empieza la colonia Waverberg y eso se extiende 8 kilómetros hacia el norte. En esa casa vivíamos nosotros. Mi cama estaba en este rincón. Esto era la cocina y allá estaba el baño. El baño era únicamente para bañarse. Cuando yo era chico no tenía necesidad de trabajar y siempre jugaba con cosas. Yo no recuerdo haber sufrido por estar acá. No, no recuerdo en absoluto. Para mí fue la época más libre, más linda. Personalmente, yo la pasé muy bien. הגענו לפה כמשלחת של סטודנטים צעירים ב-2012, ואנחנו, המטרה שלנו לתעד קהילה של יהודים שהיגרו ממזרח אירופה לארגנטינה בסוף המאה ה-19. השאלה היא מה זה לתעד. אם אנחנו נסרטט את כל בתי הכנסת הקיימים פה, זה תיעוד? או לחילופין, אם אנחנו נראיין את כל היהודים שחיים פה היום, זה תיעוד? זאת שאלה. והקבוצה שלנו מורכבת מאדריכלים וצלמים, גיאוגרפים, סוציולוגים, מגוון מאוד רחב. אני מאוד מסוקרן לראות מה תהיה התוצאה. Mi nombre es Zelda Trachtenberg. Nací hace 83 años en Puerto Montt, República de Chile. Vine a la Argentina, viví en Catamarca, donde me casé por primera vez. Mi esposo murió y yo tenía 2 chicos. También murió mi mamá y con mi papá buscamos un lugar donde los chicos tuvieran una educación judía. En ese momento se creó en Mujeville un internado y nos pareció que era la oportunidad para que los chicos tuvieran una vida realmente como la que queríamos, trasladarnos hasta allí. Bueno, y esa es la forma en que llegamos a Mujeville, vivimos allí. Y después que mis hijos emigraron, yo me volví a casar y vivo hace 40 años en Las Palmeras. Anu nemtzaim beulam kadima, veanu nesaper ktzat, eihe ze itchil. טוב, את חברת קדימה נוסדה ב-1909 בשדה ואחר כך בא למוזסוויל. כאשר המהגרים הגיעו למוזסוויל, היה להם יותר חשוב התרבות. בהתחלה הם רצו ספרייה ואחר כך תיאטרון ואוניברסיטה. כל יום היה עבודה בתיאטרון, זה היה דבר תרבותי מאוד. והיו חידוני התנ״ך, והיה קולנוע, והיה מקהילה, וכל מיני דברים שעשו כל יום כאן בתיאטרון. ואת השם זה קדימה, ואומר קצת מה הם רצו המהגרים, ללכת תמיד קדימה, כן? כל התזמורות והמקהילות והזמרים שבאים לאולם קדימה, תמיד הן אומרות שעניין אקוסטיקה בולט כאן. בואו נעשה בדיקה על עניין אקוסטיקה.
ברוכים הבאים! כאשר אני באתי למוססוויל והם התחילו את הדיסקורסים ביידיש, אז חושב בחביידים. Funcionaba por la mañana y los chicos llegaban temprano en distintos medios de locomoción. Cuando la colonia era muy grande, venían en una chata y cada semana los traía otro padre. Acá estábamos hasta mediodía, hasta las 12. Había una campana, tocaba la hora y salíamos. Entonces los chicos judíos nos íbamos a la otra escuela caminando, porque está acá cerquita, ¿no? Y los otros chicos que no eran judíos se iban a su casa. Acá entre esos árboles añosos estaba construida la escuela Yiddish, formada por dos aulas y una galería muy linda, y la casa del maestro, estaba todo junto. Acá se estudiaba historia judía, tradiciones, yiddish, leer y escribir. Bueno, hablar no lo tenían que enseñar porque ya veníamos hablado de casa, ¿no? Y sidur, nos enseñaban a rezar. Dale. Cáchalo, cáchalo. Ayer lo bañamos, ¿sí? Bueno, acá a la izquierda nuestra había una sinagoga. La sinagoga funcionaba generalmente para Yom Kippur, para Rosh Hashanah y Yom Kippur. Para las otras fiestas, yo no recuerdo que se hayan reunido. En la colonia había dos sinagogas. Se habían repartido estratégicamente para que la gente no tuviera que caminar tanto para llegar a ellas, porque no viajaban en día de fiestas. התפקיד שלנו לתעד את חיי הקהילה דרך נקודת המבט של בתי הכנסת. בעבר פעלו כאן ארבעה בתי כנסת, וכשהתחלנו לחפש בתמונות ונכנסנו לבתי הכנסת, ראינו שהעיצוב הפנימי שלהם בסך הכל מאוד דומי. עלתה השאלה, למה צריך ארבעה בתי כנסת אם הקהילה פה היא קהילה מצומצמת יחסית של אנשים? ואז התחלנו להיכנס לפרטים ולבדוק מה שונה ומה דומה ומה מייחד כל בית כנסת. מה שנגע בי במיוחד זה ארון הקודש בבית הכנסת של הפועלים, שהיה מאוד שונה, קטן וצנוע, לעומת ארונות הקודש שראינו בבתי הכנסת האחרים. אנחנו משערים שלא הייתה לחברי הקהילה את היכולת לדאוג לארון קודש מפואר, ולכן הם הרחיבו את הארון באמצעות ציורים על הקיר. בבית ספר יהדות. פה למדו עברית ולא יידיש. קודם היו בית ספר, אבל בבתים, ושם למדו ביידיש. הם למדו עברית, למדו היסטוריה, למדו חגים, מסורת. ושם אני למדתי כיתה א'. כן, גם אני למדתי שם כיתה א'. בכיתה א', שם הנהלה. אני הלכתי לפעמים להנהלה. הנהלה היא יסודי או מ... לא, כן, מהתיכון. הנהלת התיכון. שם הנהלה יסודי. מורה סולידה. מחלקה ד',
כי היו הרבה, אני זוכרת. כן. אחר כך שם חדר המורים. חדר המורים של הסמינר. של הסמינר. הסמינר התחיל ב-1943, אז התלמידים באו אחרי הצהריים, התחילו ב-3:30. עד שמונה. עד שמונה, 8:30, ממחלקה א' עד מחלקה א'. וכאשר אני באתי, היינו 120 תלמידים בפנימיה, בסמינר כמעט 250 תלמידים שלמדנו כאן. זה היה ממש דבר יפה. ואחר כך אנחנו סיימנו כמורים, אסתר, יהודית, אני ושמון. פה גם ברו 500 מורים. שהם בארגנטינה, כן, בעולם, בארץ, בחוץ לארץ. הייתה חוויה מאוד מרגשת להגיע לכאן לבית הספר. יש משהו מאוד אחר בלהגיע לצד השני של העולם ולראות סמינר או בית ספר תיכון שמכשיר מורים להיות מורים ליהדות ולעברית. ואני חושבת שמתוקף הניסיון שלי או מהחוויות שאני נמצאת בהן בחיי היום-יום שלי, כמי שעוסקת בחינוך, חיה מאוד מעניין ומרגש לראות את הפרשנות שלהם לעניין הזה. כשבמקביל לזה גם מאוד מעניין לראות איך מוסד נוסף, כמו הספרייה, גם הברון הירש וגם ספריית קדימה, מאוד השקיעו ביצירת תרבות ולהעשיר בעצם את העולם של האנשים שחיו כאן. ואני חושבת שכל זה בא לידי ביטוי בסופו של דבר הרבה מאוד בזכות הכוח של הקואופרטיב, לבוא ולתמוך כלכלית בשני מוסדות תרבותיים כאלה. זאת אומרת, בעיניי זה מאוד משקף את העולם התרבותי העשיר ואת הרוח שקיימת מאחורי היישוב הזה, לא רק כאנשים שעסקו בחקלאות, אלא מן הסתם גם אנשים שרצו לעצמם חיי תרבות.